בישראל מצמצמים את ההתבטאויות כלפי מה שקורה באיראן. אין הרבה מידע בגלל החשכת האינטרנט, אבל יש אנשים, כולל בישראל, שמצליחים לקבל איזושהי תמונת מצב לגבי מה שקורה שם ברחובות. איתנו ספיר בורה, שלום לך. שלום. שלום. אני רוצה להתחיל דווקא מבשורות לא טובות שאני מקבלת השבוע. את מתבשרת שחברה קרובה שלך, שעמדת איתה בקשר הרבה זמן, נרצחה שם ברחובות. איך את מבינה את זה? לפני יומיים כבר היה את החשד. היא הייתה מההתחלה, מהרגע שהיה הגל הראשון, שזה אפילו לא היה כולם ביחד, שהיה רק כמה מאות. היא יצאה לרחובות, היא הורידה את החיג'אב, והיא צעדה. היא צעדה עם כולם. היא לא פחדה? אז פוחדים, מה אפשר לעשות? כאילו, זה חיים ומוות. זה או להילחם ואולי למות בדרך, או לחכות ולמות מרעב או מצמא. את אמרת לה שלצורך העניין את מפחדת על החיים שלה, אם היא תצא להפגין וככה תהיה בולטת? אני לא אמרתי לה. אני יודעת שהיא ידעה שאני דאגתי לה, ואנחנו כולנו ידענו את המצב. איך התנהלה ההתקשרות ביניכם? אז רוב הפעמים זה היה דרך איש קשר של איראן מהגולה, שכשהוא יצא מאיראן הוא שמר את הקשר. חלק מהפעמים זה היה דרך שיחות בכל מיני פלטפורמות מסוימות, כל פעם משנים כמה שיותר שלא יעקבו אחריה, שלא ימצאו אותה. היא דיברה איתך בשם המלא שלה? לא. אף פעם לא? זה תמיד היה שם בדוי, קראנו לה משה. אני עד היום לא יודעת את השם האמיתי שלה, אני ידעתי שהיא נרצחה רק בגלל שאותו חבר איראני שקישר בינינו סיפר לי שזה אושר. תגידי, איך בעצם החלטת שאת מנסה ליצור קשר עם אנשים מתוך איראן ולדבר איתם ולהבין מה עובר עליהם? מתי זה התחיל, וכמה את עושה את זה בצורה אינטנסיבית גם היום, כמה שאפשר? אז ב-2022 היה מקרה מאוד חמור, שלא יודעת עד כמה בארץ זוכרים אותו, אבל נרצחה אישה צעירה איראנית, בגלל שאפילו לא, היה לה חיג'אב, אבל היה לה כמה שערות שיצאו ופשוט עיקו אותה למוות, והתחילו מחאות באיראן. ושם החלטת שאת מתחילה לדבר אליהם ואיתם ולנסות להבין מה קורה שם? כן, כי למרות שהיו כותרות, בקושי דיברו על זה בעולם, בקושי... עכשיו, כאילו, אנחנו באים ממדינה שכל הזמן, כאילו, כל הזמן מדברים עלינו, כאילו, לטובה ולרעה. והדבר הזה קורה, וחצי מהעולם שותק. זאת אומרת, חצי מהעולם שותק, אבל אולי נוכל לראות עכשיו תמונות. אתמול הייתה עצרת תמיכה בחולון. את יודעת, היו שם, לא יודע, קצת מעל 100 אנשים, לא מספיק כנראה, ואנחנו רואים את התמונה הזאת שלך משם. זה טיפה בים. זה מגיע לדעתך לאזרחים שם? כי אין אינטרנט. זה מגיע, כן? כי גם אם אין אינטרנט, דבר ראשון, יש את הסטארלינק, והוא מאוד מוגבל גם ביומיים האחרונים, כאילו, חוץ מהעדכון שקיבלתי, אני כבר לא מקבלת כלום. כאילו, ממש אולי עוקבת אחרי מיליון ערוצים בטלגרם, מנסה ליצור קשר עם כל מיני אנשים, אולי דרך. זה הולך ונהיה יותר קשה. טל, אנחנו מבינים משהו? מצליחים להבין מבעד למסך הערפל? או מסך הברזל שהאיראנים שמים? קשה מאוד לדעת. אנחנו תמיד, אנחנו לא מקבלים תמונה ברורה, ואני משוחח גם כן עם איראנים, והיא שיקפה מאוד מאוד יפה את מה שהולך, כי בעצם הם יוצרים קשר עם משפחות שלהם, לפעמים רק בדילי של איזה יום או יומיים, הסרטונים שמקבלים בדילי של איזה יום או יומיים, למשל עכשיו אנחנו, בימה האחרונה ראינו תמונות וגם דיווחים של כוחות הביטחון האיראנים בכמויות הרבה יותר גדולות ברחובות. ואז אם אתה מנסה להבין מדוע
יוצאים פחות אנשים לרחוב להפגין, א', קודם כל יש יותר מ10,000 אנשים שמעצורים, וגם מהחשש הזה, ממעצרים, החשש הזה מכוחות הביטחון ברחוב לחטוף ככה כדור, ויש איזשהו מצב של הקפאה, מנסים לראות לאיפה זה הולך, והרבה מאוד פחד. ספיר משפט סיום שלך. שיש הרבה פרופגנדה שם, ויש דווקא כנראה יותר מפגינים, אנחנו לא יודעים, אנחנו נראה רק כשהכל ייגמר, וג'אוויד שאה. שזה אומר? Long live the king, השאה. ספיר, תודה רבה לך. תודה שבאת אלינו. תודה רבה.